לחגוג את הילולת רבי שמעון בר יוחאי. זו הזדמנות להידבק במידותיו, בדרכיו, בהנהגותיו. באמת בזכות מה זכה רבי שמעון בר יוחאי למעלות העליונות שהוא זכה להם. בזכות מה הוא זכה להיות זה שמורה דרכם של עם ישראל בתורת הסוד, להיות זה שהוא כל פנימיות התורה באה מכוחו, ממעיינו. לפני כ-450 שנה חי בלוב חכם גדול שכתב פירוש על הזוהר, קראו לו רבי שמעון לוי. כתב ספר שנקרא כתם פז על הזוהר, והוא כתב פיוט קדוש על רבי שמעון בר יוחאי, ושם הוא מבאר לנו מה הסוד כוחו של רבי שמעון בר יוחאי. לא רק בשביל שנעריץ את רבי שמעון, שזה גם חשוב להעריץ גדולי ישראל, אלא גם בשביל שנלך בדרכיו, נלמד ממנו מהם הסודות, מהם העקרונות שמתוכם עלה והתעלה לכאן שהגיע. כן, נמשכת אשריך, שמן ססון מחבריך. הביטוי הזה, שמן ססון מחבריך, הוא ציטוט מפסוק בתהילים. בתהילים מ"ה, פסוק ח', נאמר ככה, יש פה תיאור של איזשהו מלך אידיאלי, מלך נפלא, זה פרק שלם שמדבר את המלך העליון מבני אדם. שם כתוב שיש לו כיסא מלכות מפואר, ונאמר, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ססון מחבריך. למה אתה זוכה לשמן ססון מחבריך? למה אתה נבחרת מכל החברים להיות זה שנמשך בשמן, שמן המלכות, שמן קודש, שמן ססון מחבריך? בזכות מה? בזכות שאהבת צדק ותשנא רשע. טוב, זה ודאי תכונה חשובה מאוד, לאהוב את הצדק ולשנוא את הרשע. אבל לכאורה מצאנו הרבה אנשים שאוהבים צדק ושונאים רשע. מה פה המעלה המיוחדת הזאת? חז"ל במדרש דורשים את הפסוק הזה על אברהם אבינו. חז"ל, זה מדרש מאוד מפורסם, שהמדרש, הפסוק הזה נאמר על אברהם אבינו, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת להצדיק את בריותיי ושנאת להרשיע אותם, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ססון מחבריך. מדרש דומה מופיע גם אל ישעיהו. המדרש אומר שישעיהו נבחר להיות זה שמבשר את הגאולה לעם ישראל. למה? כי הוא אהב להצדיק ולא להרשיע. על פי זה כתוב, מופיע בספרי פנימיות, שהסיבה העיקרית שבזכותה זכה רבי שמעון בר יוחאי לשמן ססון, לשמן משחת קודש, זה מלאכת לימוד הזכות. אהבת להצדיק את בריאותיי, המלאכה הגדולה הזאת של ללמד זכות, ללמד צדק ולשנוא רשע, לא לעסוק בלימוד חובה, בלימוד זכות, זה משם זכה למעלה הגדולה. כמו שרבי שמעון בר יוחאי מעיד על עצמו מסכת סוכה, יכולה לי לפתור את כל העולם כולו מן הדין. יש לי את הכוח ללמד זכות ולפתור את כל העולם מן הדין, ובזוהר מופיע כמה וכמה מהמקומות, כמה וכמה, שבדורו של רבי שמעון בר יוחאי הרבה גזרות התבטלו. הוא ביטל הרבה הרבה גזרות בזכות זה שהוא לימד זכות על ישראל. זאת אומרת, שאומר לנו הפייטן רבי שמעון לוי, שאשריך נמשכת, בזכות מה נמשכת? בזכות הלימוד זכות שלך. בזכות המעלה הזאת של ללמד זכות, נמשכת בשמן ססון מחבריך. שמן משחת קודש, נמשכת ממידת הקודש, נסעת
ציץ נזר הקודש חבוש על ראשך פאריך. ממשיך הפיוט להשוות את רבי שמעון בר יוחאי לא רק למלך אלא גם לכהן גדול, שגם הוא נמשך בשמן ולא, ויש לו שמן מיוחד. נשאת ציץ, ממש כהן גדול שנושא ציץ. מה תפקיד הציץ? בספר שמות, פרשת תצווה, הובא שהציץ, התפקיד שלו, לחפר על בני ישראל. והיה על מצח אהרון, נמצא כל הזמן על המצח של אהרון, והעובדה שהוא נמצא על המצח, מחפר על בני ישראל. אז אומר הזוהר הקדוש, שהמצח הוא המקום ששם מופיע היכולת להתרצות, לרצות ולהתרצות, לפייס ולהתפייס. מצד אחד המצח הוא המקום של החוצפה והעזות, כמו שאומרים עזות מצח. זה המקום של הקושי, של העקשנות, של חוסר מוכנות להשתנות, מצח נחושה. מצד שני, שם במצח נמצא בדיוק ההפך. שם הכל היכולת לרצות ולהשתנות ולהתרכך ולהתפייס ולפייס. כך כותב רבי משה קורדוברו בספרו תומר דבורה, שמידת המצח, זה המצח שלנו, זה לרצון. כמו שנאמר על הציץ, שהוא לרצון לפני השם. ובר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, בזכות יכולת לימוד הזכות שלו, זכה ללמד זכות על ישראל. מצח איקרי רצון, אומר הזוהר, במיוחד בשבת, אחרי הצהריים, מתגלה המידה הזאת שנקראת המצח העליון, הרצון של הרצונות, הדבר נקרא מצחה עתיקה. ורבי שמעון בר יוחאי זכה שיש לו ציץ נזר הקודש, לעורר הרצון העליון, ולכן תמיד חכמי דורו באו אליו לחפר על עם ישראל. בזוהר מסופר שרבי שמעון גמליאל אמר לבן שלו רבי, כל פעם שאתה רוצה לבטל גזרה, תדע לך, תלך בעקבות רבי שמעון בר יוחאי, שהוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים את רצונותיו ואת גזרותיו. ולכן אומר רבי משה קורדוברו שבפרט בשבת צריך להקפיד להיות עם מצח לרצון, להיות עם מצח נרצה. בכוחו של הרצון שמתגלה במצח בפנים העליונים זכה רשב"י לנזר הקודש. לא רק זה, כתוב שכל מי שרואה ציץ הוא מיד שב בתשובה. הציץ גורם לצדדים הנמוכים שבאדם בעלה, התפרקות. למשל, כתוב שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, כאשר הוא יצא למלחמה נגד כוחות הטומאה של מלכי מדיין, כתוב שבלעם עשה להם כל מיני כשפים והם עפו באוויר. אז כאילו כוחות הטומאה מצליחים להתמודד איתנו, לעלות מעלינו. אז כתוב שפנחס הראה להם את הציץ והם כולם נפלו. אותו דבר מופיע גם על שהם בררו את הנשים שמה, לבדוק איזה אישה היא כזאת, אישה כזאת, לפי הציץ. מקור נוסף מופיע עם שלמה, כשמלכת שבא הביאה לו, אמר לו, לך תבחין בין יהודים לבין מי שנה, הביאה לו מלא נערים, אמר לו, נראה אותך מבחין בין מי שנימול למי שאינו נימול, הם כולם לבושים, אז הוא העמיד את הציץ, וראה, מי שלא נימול, התמוטט, נפל. זאת אומרת שהציץ זה היכולת לנצח את הכוח הנמוך ולעורר אותנו לתשובה. לכן הציץ מחפר על עזי מצח. מה זה מחפר? משיב אותם בתשובה, מתקן אותם.
ממיס את ליבם. אז רבי שמעון בר יוחאי יש לו כוח של לימוד זכות, כוח של רצון, של פיוס, עד כדי כך שבכוחו לרקח ולפייס את כל קשיות הלב שנמצאת באדם. מי שהוא כל כך לרצון, הוא ממיס כל הכוחות הקשים, את כל הקרשים הכי קשוחים, פרק אותם, ממיס אותם. כל זה מידתו, מידת נצח, מידת ציץ נזר הקודש. בר יוחאי, מושב טוב ישבת. כן, הוא ישב במושב טוב. מה זה מושב טוב? הלך לישיבה, לישיבה שלו, המושב, מה הוא עסק שם במושב שלו? כל הזמן עסק בטוב. כל הזמן כשהוא היה, כל מקום שהוא מתיישב, הוא היה מברר את הטוב. מושב טוב ישבת. כמו משה רבנו, שכשהוא נולד הוא נקרא טוב, אם הוא צדיק כי טוב הוא, היה עושה כל הזמן רק בעניין הטוב. אמנם הוא ברח, יום נסת, יום אשר ברחת, אבל לאיפה הוא ברח? למערת צורים שעמדת. מה זה מערת צורים? אנחנו יודעים איפה מופיע מערה וצור בתנך. מערה וצור בתנך מופיע בהרשת כי תישא. ושמתיך בנקרת הצור. מה היה שם בנקרת הצור? משה רבנו בחטא העגל עסוק בלחפש זכויות על עם ישראל, בלא להרפות, מוכן למסור את הנפש שלו על זה, מחפש, מחפש, ושם בנקרת הצור מתגלה לו י"ג מידות הרחמים, שהקב"ה איתם מנהיג את העולם. שם בנקרת הצור השיג משה רבנו השגות מאוד עליונות, במערה הזאת שעמד בה משה. רבי שמעון בר יוחאי, בזכות אותם שנים שהוא היה במערה, זכה להעמקה בסוגיית הצור. צור, תמים פעולו, בשורשים, ביכולת להבין איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם במידת הרחמים. שם קנית הודך ועדריך. שם קנית הודך ועדריך. זאת אומרת שכמו שמשה כתוב עליו במדרש, מאיפה נטל משה את קרני הודו? מהמערה, כך אומר המדרש בשמות רבה, פרשה ממזיין, זאת אומרת שהמערה, מערה צורי, משם הוא זכה לקרני הוד. למה? אומר הזוהר, זכה משה לקרני אור על ידי דאוליב זכות על ישראל. בזכות שהוא לימד זכות על ישראל, שם במערה, לכן הוא זכה לקרני הוד. אז באמת מסבירים בעלי הסוד שכשהוא בעצם הוא לא סיים את כל הלמידה שלו במערה, צריך ללמוד עוד. כאילו אליהו נביא אומר תחזור, כדי שהוא ילמד את כל 13 מידות הרחמים. צריך ללמוד, להעמיק, להעמיק עוד עד שיגיע למידת הרחמים. ואז בפעם השנייה שהוא יצא, הוא התחיל ללמד זכויות. שם קנית הודך והדריך, הוד והדר. אז לפי זה ההוד, זה היכולת להביט על העולם, להעביר לעולם ברכה ועושר. אנחנו יודעים שהוד זה מידתו של אהרון גם, שהוא אוהב שלום ורודף שלום, ולג בעומר, הוד שבהוד. הוד שבהוד, זאת אומרת הזמן של קרני אורה גדולים מאוד מתפזרים לכל עבר. רצון מאוד גדול לזכות, הדר ועוד, רצון להוסיף הרבה לבושים ותיקונים ושמחה לכולם. שם קנית עודך ועדריך. פסוק עודך ועדריך, גם הוא לקוח מאותו פרק בתהילים. כנראה שהפרק הזה עמד לעיני הכותב. אותו פרק, פרק ממהי, שבו מופיע שמן ססום לחבריך, שם גם כתוב, חגור חרבך על ירך גיבור, הודך ועדריך.
הגמרא בשבת, המרגים אומרת מה זה חגור חרבך, שדברי תורה היו משוננים ונשלפים על ידך, וזה עודך והדרך. זאת אומרת שכוחו של רשב"י היה בעובדה שדברי תורה אצלו היו מבוררים היטב. באמת הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי אמר תלמדו ממני, כי אצלי כל משנתו של רבי עקיבא מסודרת היטב, תרומות, הכל מורם מסודר היטב, כל מה שאתה רוצה תקבל. אמרה שם בגיטין אומרת גם, מדמה את רבי שמעון בר יוחאי לאדם כזה שיש לו חנות מסודרת, וכל מי שרוצה משהו פותח את המגירה, מי אתה רוצה את זה, קח את זה, הכל אצלו, כל התורה אצלו דבר דבור על אופניו. זאת אומרת שהוא נגיש, הוא מסביר פנים לכולם. שם קנית אותך והדריך. בהמשך הפיוט, בר יוחאי למקום אבני שיש הגעת ופני אריה לאיש. גם גולת כותרת על אייש תשור יומי ישוריך. זאת אומרת שבר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, הגיע למקום של אבני שיש, למקום הטהור ביותר, לפי הגמרא בחגיגה י' ד', לסודות העליונים ביותר. מה, מניין הוא הגיע לסודות הגבוהים ביותר של אבני שיש? פני אריה לאיש. היה לו פנים של אריה. כמו שבגמרא במציא דף פ"ד עמוד ב', נאמר על אלעזר, בנו של רבי אלעזר, בנו של רשב"י, שהוא ארי בן ארי. זה משפחה של אריות. ככה רבי שמעון בר גמליאל אומר, זה ארי בן ארי. מהי תכונת האריה? אתם יודעים שבספר יחזקאל מופיע פני אריה אל הימין. לכן אומר המהר"ל בנצח ישראל, מופיע בעוד מקומות, שאריה מידתו מידת הימין, כלומר מידת החסד. בזכות אחיזתו במידת החסד, פני אריה לאיש, בזכות זה הוא זכה לכל ה... להגיע אי שם, לאבני שיש. כן. זה מתבטא גם באריה בפועל? לא, זה לא מתבטא באריה במובן הפשוט של המילה. באיזה מובן האריה זה חסד? למה אנחנו לא עושים חסדים בלי גבולות? מה זה חסד? חסד זה הכוונה לתת בלי גבול. בלי גבולות, לתת, לתת, לתת. למה אנחנו לא עושים חסדים בלי גבולות? כי אנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים שאם נעשה חסד בלי גבול, אז זה יתנקם בנו. זה יבוא על חשבוננו. יש לנו פחד. יש לנו פחד מהאנשים שאולי ינצלו אותנו, מפחדים שלא יישאר לנו כלום, מפחדים שאולי זה יגרום לנו חולשה מול העולם, שידרכו עלינו, שנבזבז את כל מה שיש לנו, יש לנו פחד. זאת אומרת שהסיבה שאנחנו לא מצליחים להיות חסדים באמת באמת באמת, כי אנחנו מפחדים. אריה הוא סמל לחיה שאין לה פחד. הוא לא מפחד מאף אחד, כי הוא בראש הפירמידה. אין אף חיה שמאיימת עליו, על האריה. הוא לא מאוים על ידי אף חיה, שום כלום, הוא למעלה. זאת אומרת שהאריה מבטאת את חוסר הפחד. וחוסר הפחד זה שורש החסדים. למה אנחנו מפחדים, למה אנחנו לא מדמלים זכות? כי אנחנו מפחדים ללמד זכות. כי ללמד זכות זה מפחיד. למה זה מפחיד? כי אם אתה מלמד זכות א', אתה מפחד שאולי תהיה מושפע מהרשע. אתה מלמד זכות על רשע, אז אולי אתה תהיה מושפע ממנו עכשיו. אולי תתחבר אליו, תתקלקל ממנו. אולי בגלל שתלמד זכות, אז לא תהיה מספיק צדיק, כי אתה כאילו עכשיו קצת מקליש את חומרת החטא. זאת אומרת, הוא לא נורא, אז אתה מפחד, זה יצר רע עכשיו לנצל את זה. יגיד, נו, אתה רואה שאפשר ללמד זכות על אבונות, אז יצר רע עכשיו יחגוג. זאת אומרת
בשביל ללמד זכות צריך להיות אריה. בשביל ללמד זכות באמת באמת להיות מלא חסדים צריך להיות אדם שלא מפחד. לא מפחד מהרשעים ולא מפחד מההשפעה התרבותית שלהם. לא מפחד להתקלקל מהם. לא מפחד שזה לא נוגע בו כלום. אז לכן יכול ללמד זכות כל כך הרבה. כן. ההתפשטות של זה עוד. נכון. זאת אומרת, יש חסדים גדולים, אבל זה שהחסדים מאירים את פניהם לכל אחד ואחד, זה הוד. הוד זה העושר של החסד, שהוא חסד אליך ואליך ואליך, על כל מיני סוגים של אנשים, בכל מיני מצבים של אנשים. לכן כותב הרב קוק בכמה מקומות, שצדיק בינוני הוא לא יכול ללמד זכות. זה מסוכן לו ללמד זכות, כך הוא כותב. שצדיק בינוני זה לא טוב שהוא ללמד זכות, למה? כי זה יקלקל אותו. הוא כאילו ישלים עם החטאים של הרשע, נגיד זה לא נורא. אז אולי גם טוב לו להיזהר, אומר לא טוב לו יותר מדי לעסוק באהבת ישראל לצדיק בינוני. כי הוא יותר מדי יואב את הרשעים כדי לקיים מצוות אהבת ישראל, וזה ישפיע עליו לרעה. אומר מי יכול להיות מלא לימוד זכות ומי יכול להיות מלא אהבת ישראל? רק אדם שהוא צדיק מאוד מאוד גדול, הוא לא מפחד. אדם שהוא לא מפחד, הוא אריה, אז יכול להיות מלא חסדים. מה? איפה אומר את זה? אני לא זכר בעל פי, אבל אני אגיד לך, זה מופיע בקבצים. אני לא זוכר באיזה קובץ עכשיו, אני בלי נדר. שם הוא אומר דברים דומים, נכון. הוא אומר דברים דומים שהקדוש ברוך הוא לצדיקים שהם אינם, שהם לא ממש צדיקים גדולים, אז הוא גורם להם לסנוע את הרשעים כדי שיתרחקו מהם, נכון. זאת אומרת, ככל ש... הזהות של האדם מול עצמו יותר ברורה. רבי שמעון בר יוחאי עומד על זהותו. כן, עצי שיטים עומדים. מה זה עצי שיטים עומדים? עומדים הכוונה, נשארים לנצח. כתוב במדרש, מה זה עצי שיטים עומדים? הגמרא אומרת שהם עתידים לעמוד. הגמרא אומרת ביומא שאותם עצים שהיו במשכן הם יהיו גם לעתיד לבוא. זאת אומרת, היסוד הנצחי. העומדים הכוונה, ברורה לו הזהות שלו, יודע בדיוק מי הוא. רבי שמעון בר יוחאי יודע בחרב חדה, שלפת חרב נגד צורריך, להגיד, זה לא אנחנו, זה לא אני. בצורה מאוד ברורה, מה זה ישראל, מה זה אומות העולם. מה זה יהודי ומה זה גוי. ומי שהזהות שלו מאוד מאוד ברורה לו, אז הוא לא מפחד. כל הפחד מתחיל בזה שהגדרת הזהות שלי ביני לבין עצמי לא ברורה לי. שאני בעצם לא יודע עד הסוף מי אני. אני לא סגור מי אני באמת ומה אני לא. אז אני מפחד ממגע עם אומות העולם, עם הרשעים. מפחד ללמד זכות. מפחד להציל מידין כי אני אתקלקל. אני לא יכול, אני מפחד עדיין. רבי שמעון בר יוחאי, דווקא בגלל שלמה הוא ברח למערה, הוא יצר סכין חריפה בינינו לבין הרומאים. אנחנו לא הם והם לא אנחנו, אין לנו כעסק איתם. דווקא מי שמאוד חריף לו, ההבדל, כן, שלפת חרב נגד צורריך ומלחמת דת השערה, אז שהוא נכנס, דווקא הוא מברר את זהותו, אז הוא יכול אחר כך להיות מלא לימוד זכות, מלא עין טובה, מלא חסדים, הוא לא יקרה לו כלום. דווקא כשמדובר באומות העולם, הוא רואה את כל מה שהם עושים בצורה... אז הוא מחדד את הזהות הישראלית. מה זה עם ישראל? אנחנו, מי שרוצה כאילו קצת לתשטש את ההבדל בין ישראל לעמים, לא. מחדד את הזהות, זה אנחנו. לכן, מה זה שלפת נגד צורריך, שהוא שלף חרב? שלף חרב הכוונה, חידד את ההבדל בינינו לבין אומות העולם. מלחמת אש דת השערה.
שלפת נגד צורריך. נעזרת בגבורה. לגנות את מלכות הרשעה. אז דווקא בזכות זה הוא יכל להגיע למעלת חסדים כל כך גדולה. בימי רשב"י כתוב שלא נראתה קשת בענן. כי מה זה קשת? קשת זאת אומרת שהייתה מידת הדין מתוחה, אמור היה לרדת מבול, בסוף הקדוש ברוך הוא ריחם על ישראל. ובימי רשב"י לא. למה? בזכותו הגדולה היה כזה חסד, כזאת עין טובה, שלא היה צריך, לא הייתה סכנה בכלל. זה נקרא גולת כותרת עלייש. גולה זה מעיין. כן, מעיין של כותרת של אמירה גבוהה, אמירה עליונה על עייש. עייש זה עמוד חזק. זאת אומרת, יש עמוד כזה ו... על מה המהות של העמוד, מה נותן את כוח העמידה הזה, העמוד הזה מאפשר שיש לו למעלה כותרת מלאה חסדים. זה שיש עמוד איתן, זה יוצר את החסד הגדול. בר יוחאי נכנס לקודש הקודשים. נכנס לעולם הכי פנימי, לפני ולפנים, לסודות הכי עליונים. בזכות מה יש שם, מה הדרך להיכנס לקודש הקודשים? הדרך להיכנס זה קו ירוק. צריך קו ירוק, מחדש חודשים. כשיש קו ירוק, בזכות קו ירוק אפשר להיכנס דרכו לקודש הקודשים. הרבי שמעון בן לוי, מחבר הפיוט, הוא עצמו מסביר בספרו כתם פז על הזוהר מה זה קו ירוק. מה הקשר בין קו ירוק לבין קודש הקודשים? קו ירוק, הוא אומר, הצמיחה, כוח הצמיחה בעולם. כמו שתראה, צמחי האדמה תחילה תגל אותם בגוון ירוק. גם האופק הנראה לעינינו שמקיף את העולם בתחילת הבוקר ובתחילת הערב, אם אין עדים שעולים מן הארץ והאוויר זך, כן, האופק הזה יהיה כגוון ירוק. זאת אומרת, גוון ירוק זה הטבע הטהור של העולם. הטבע היפה של העולם בטהרתו, בזכותו. כוח הצמיחה הכי טבעי, הכי ראשוני, זה ירוק. אתה רואה את אחרי גשם מתחיל, ירוק. כוח הצמיחה. אתה רואה את השמיים בבוקר, אתה רואה שמיים תאורים, אתה רואה איזה משהו שהוא ירוק תחלת כזה באמצע. זאת אומרת שרבי שמעון בר יוחאי מאמין בכוח הצמיחה, בכוח ההתחדשות. קו ירוק מחדש חודשים. או בכוח התשובה. מאמין שאפשר להשיב את כולם בתשובה. קו ירוק מחדש חודשים, אפשר להתחדש, אפשר לתקן, אפשר לעשות תשובה. כל אלו דברים שקצת מלקט, כן. התחדשות. יכולת, אנחנו יודעים שהתשובה זה יכולת להתחדש בראש חודש. ראשי חודשים לכפרה, שהם עתידים להתחדש כמותם. כל אלו דברים שקצת ליקוטים מספר שאת רובו אני לא כך הבנתי, שכתב רבי ישעיה מרגליות. הוא היה מקובל שהיה בארץ לפני כ-80 שנה.
והוא היה תלמידו של גדול המקובלים בירושלים שקראו לו הרב דואק הכהן. הוא היה גדול המקובלים בירושלים, ועל פיו הוא כתב פירוש על הפיוט הזה. וכחות השני לאורך כל הפיוט, הפירוש של הפיוט, עובר הנושא הזה של מעלת רבי שמעון בר יוחאי בלימוד הזכות על עם ישראל, שהוא כל הזמן עסוק בלהצדיק את ישראל, למד זכות על ישראל, ובזכות זה הוא זכה לכל המעלות הגדולות האלו. הוא מביא גם משער יששכר, שהשמן, כידוע, זה הוצף מעל המים. כמו שכתוב במדרש, שהשמן לא מתערב עם שום משקה, וישראל אינם מתערבים עם אות העולם. ורשב"י מסר נפשו יותר מחבריו, כדי שלא יתערבו עם אומות העולם, וכדי ללמד זכות עליהם. זאת אומרת שהמלחמה שישראל לא יתערבבו עם אומות העולם, זה בעצם בשביל, הכל בשביל ללמד זכות, הכל מתוך אהבה גדולה לישראל. וזה השמן ששון שנמשך. ובזכות זה זכה לנבואה וחוכמה. השנה ל"ג בעומר יוצא במוצאי שבת. מוצאי שבת כתוב בה בעץ חיים שצריך לעסוק בזכויותיהם של ישראל, ככה ארי כותב, שאליהו הנביא במוצאי שבת עוסק בזכויותיהם של ישראל. אז יוצא ל"ג בעומר במוצאי שבת, אז לכפליים עסוק בזכויותיהם של ישראל, בלימוד זכות על ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר, אומר כתוב תנא אליהו, אוהב אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא למי שאוהב את ישראל, מי שמלמד זכות על ישראל. בזכות שמלמדים זכות על ישראל זוכים לסודות התורה. כל שאדם יותר מסתכל בעין טובה על עם ישראל, הוא זוכה לעין יותר שמבינה יותר סודות, אחד לאחד. כל שאדם אוחז יותר בעין הטובה, הוא זוכה למידת החסד ולתורת חסד. תורת הסוד נקרא תורת חסד. זה ההיצע הגדולה ביותר להיכנס לפנימיות התורה. היכולת להביט בעין טובה ולעסוק כל הזמן באהבת הצדק ושנאת הרשע. להצדיק. רבי מאיר, גם השבוע הזכרנו את רבי מאיר, רבי בעל הנס. אז הזכרנו פעם, בבן איש חי, נכון? שהוא נקבר בעמידה. הארי כותב את זה גם בן איש חי, כי הוא כל הזמן ללמד זכויותיהם של ישראל, שבין כך ובין כך קרויים בנים, ובזכות זה מגיעה הגאולה, ולכן ברור שהגאולה תבוא מטבריה. כך אומר הבן איש חי, שהגאולה תגיע מטבריה, כי שם נמצא רבי מאיר, והוא עומד, הוא נקבר בעמידה, עומד מול הקדוש ברוך הוא, אומר, נו, קדימה, תביא גאולה לישראל, בין כך ובין כך קרויים בנים, לאחוז במידות שלהם, לאחוז ב... הצילות שלהם, הם חיו בתקופה מאוד קשה, מאוד מורכבת, לאחוז בגבורתם, באצילותם, תמיד תמיד לזכור את מעלתם של ישראל, וגם כשיש חושך גדול, להדליק את האור, לברר את המדורה, להעמיק אותה. טוב, אפשר לשרוף צלמים של אומות העולם, את פסלי הרשעים של אומות העולם. שבוע הגעתי הביתה, אספר לכם דבר מדהים, הגעתי הביתה בסוף היום, בערב, 9 בערב, פתאום אני רואה ילד שלי בכיתה ב', עובד מולי, אבא, מרים ככה נייר גדול, מה אני רואה מולי? דגל פלסטין. אמרתי לו, מה? זה אומר לי, ציירתי. אמרתי לו, למה ציירת את זה? אמר לי, לשרוף במדורה. מאוד יפה הוא צייר. הגמרא אומר, שמח, בשורות טובות.